אז ברוכים הבאים לוובינר מומחים טכנולוגיים של מסלול המכינה למו"פ ברשות החדשנות. אני אדווה מלכה, מנהלת מסלול המכינה. אנחנו רוצים להתחיל. במהלך הוובינר, אנחנו נפתח קודם כל עם דברי פתיחה של רונית אשל, מנהלת אגף ייצור מתקדם. לאחר מכן אני אציג את המסלול באופן הגשת הבקשה. נעבור לשלומית זמיר, מומחית טכנולוגית, היא תציג לנו case study, ואז דניאל פינטו, מנהל מסלול מופת, יציג לנו את המסלול, את מסלול מופת, ומסלול מעבר מפיתוח לייצור. ולאחר מכן נעבור לאורי קירי, ראש תחום ייצור מתקדם ברשות, שידבר על הערכות להגשת בקשה במופת. ואורן עטיאס ממחלקת השלומים יעשה לנו הדרכה תפעולית על ההליך התפעולי של המכינה, ולבסוף נשאיר זמן לתשובות. אתם יכולים כל הזמן במהלך הוובינר להעלות שאלות בצ'אט, אנחנו נשתדל לענות גם תוך כדי הוובינר, ומה שלא אנחנו נשאיר לסוף. אז בבקשה, רונית אשל, אנחנו מוכנים. תודה רבה, בוקר טוב לכולם, שמחה מאוד לראות פה גם פנים שאנחנו מכירים וגם פנים חדשות, ובאמת אנחנו שמחים לקיים את הכנס השנתי שלנו, את הוובינר למומחים הטכנולוגיים, כדי באמת לוודא שיש לנו פול ומאגר טוב של מומחים טכנולוגיים שיודעים להוביל חברות בתהליכי מחקר ופיתוח ראשוניים בצורה טובה, וכמובן נשמע על כל הדברים של המסלול מאוחר יותר על ידי אדווה. אבל נתחיל רגע קצת ממעוף הציפור. אז התעשייה הישראלית בעיניים שלנו היא מנוע צמיחה משמעותי לכלכלה הישראלית. יש בישראל יותר מ-13,000 מפעלים, מתוכם כ-3,000-4,000 מפעלים שמעסיקים מעל 20 עובדים. בהחלט יש פה נתח מאוד משמעותי של מפעלים בישראל שמעסיקים היום קרוב ל-400,000 מועסקים, רובם נמצאים בפריפריה, כאשר התעשייה בעצם אחראית לכרבע מסך ההוצאה למו"פ במגזר העסקי ו-18% מהתוצר העסקי. אז אגף ייצור מתקדם ברשות החדשנות, חלקכם מכיר אותנו כבר וחלקכם יכיר אותנו בהמשך, בעצם הוא האגף שממונה על הפנייה למפעלים ולחברות ייצור שמעוניינים להיכנס לעולמות הטכנולוגיות ומחקר ופיתוח. המטרה היא בעצם לחזק את התעשייה היצרנית ואת כושר התחרות שלה בעולם על ידי יישום של תהליכי מחקר ופיתוח וחדשנות. יש שני וקטורים מרכזיים שבהם אנחנו עובדים. הוקטור האחד הוא מייצור לפיתוח, זאת אומרת חברה יצרנית פעילה שמייצרת היום ומעוניינת לפתח מוצרים חדשים או תהליכי ייצור חדשים, ומפיתוח לייצור הן חברות שפיתחו מוצר שהוא חדשני ברמה העולמית ומעוניינות לעבור ולהקים קו ייצור בישראל ולפתח את כל תהליכי הייצור עבורו. בגדול, תחת שני הוקטורים האלה יש שלושה ערוצים מרכזיים לתמיכה. המכינה למו"פ שעליה אנחנו נעריך ונלמד מיד דרך אדווה, ומיועדת באמת בשלבים הראשוניים לחברות שהן לא מנוסות בתהליכי מו"פ והובלת חדשנות, ופה אתם כמובן נכנסים לתמונה בצורה מאוד בולטת, אתם אלה שמלווים אותם בתוך התהליך הזה. לאחר מכן, מסלול המרכזי שיש באגף היום זה מסלול מופת, שהוא מו"פ בתעשייה, ובעצם אליו מגישים את תוכניות המחקר ופיתוח שהן כבר מגובשות, ומעבר מפיתוח לייצור מיועד בעיקר עבור חברות שרוצות להקים קו ייצור חדש בישראל. וכדי שנוכל ככה לחקור יותר את מסלול המכינה למו"פ, אז אני מחזירה לאדווה, קדימה. תודה רונית. אז כמו שאמרתי, אני מנהלת את מסלול המכינה ברשות.
בעצם מה זה מסלול המכינה? הוא מיועד, זה כלי, תמיכה כספית שהרשות מעניקה לחברות שלא מורגלות במו"פ ולא מורגלות בהובלת תהליכי חדשנות. בעצם רוצים לקחת אותם קדימה, באמצעות כולל ליווי של מומחה טכנולוגי שיקח אותם לאורך כל הדרך, לאורך כל התקופה של המכינה, ויסייע להם בעצם לבצע בסופו של דבר תהליך מחקר ופיתוח מלא, או להוביל תהליך חדשנות ברמה התחרותיים, שיהיו תחרותיים ברמה המקומית ובשאיפה ברמה העולמית. אז ככה, למכינה יש בעצם חמישה כלי תמיכה, שבאמצעותם אנחנו תומכים בחברות. מכלי תמיכה בסיסי, זאת אומרת, אנחנו בעצם רוצים לאתר מוצר, להטמיע תהליך מו"פ, מסייעים לחברות להטמיע תהליך מו"פ, בין בדיקת התכנות טכנולוגית, פיתוח פתרונות לכשלים בתהליך הייצור, יש לנו גם את מתווה שיפור תהליך הייצור, אני לא אעריך על כל מתווה, זה מצוין גם בעמוד המסלול, וכמובן אנחנו בקשר כל הזמן גם עם חברות וגם עם מומחים, תכף נדבר על התפקיד של המומחה הטכנולוגי, ויש לנו עוד מתווה נוסף של הערכות לייצור בעצם, שזה מתווה מאוד מאוד ספציפי, והמסלול בעצם הוא מיועד לחברות תעשיית ייצור, מענפים של מסורתי, מעורב מסורתי ומעורב עילי, כשיש תנאי סף להגשה למסלול, גם זה כתוב בנהלי המסלול. בעצם מה החברה מקבלת במכינה למו"פ? קודם כל, התקשרות עם מומחה טכנולוגי, התכנסנו היום, וובינר מומחים טכנולוגיים, אני מאוד מאוד נרגשת ושמחה שאתם נמצאים איתנו, בין אם זה מומחים חדשים ובין אם זה מומחים שכבר מאושרים על ידי הרשות. והמומחה הטכנולוגי הוא בעצם מלווה את החברה לאורך כל שלבי, מההתחלה, בעצם גם מביא את החברה וגם מלווה אותה לאורך כל שלבי המכינה, ותכף נדבר על שלבי המכינה. אז זה גם הנחיה וליווי מקצועי. והחברה בעצם מקבלת סיוע במימון הוצאות הייעוץ בעיקרן, התקציב הולך בעיקרו, תקציב המכינה הוא עד 100,000 ש"ח, והוא הולך בעיקרו לחברות, למומחים טכנולוגיים. כשהרשות מממנת עד 66% למי שלא באזור פיתוח, ועד 75% למי שבאזור פיתוח. אז בעצם, כמו שדיברתי, למי המכינה מיועדת, לאיזה סוגים של תתי ענפים, סוגי התתי ענפים מפורטים בעצם במדריך הלמ"ס, לשכה מרכזית לסטטיסטיקה, ומחולקים לפי מסורתי, מעורב מסורתי, מעורב עילי ועילי. חברה, רק נסייג את זה, חברת תעשיית עילית שלא נזקפו להכנסות מייצור, יידרשו להוכיח שהן מבצעות פעולות שמראות על הערכות לייצור תעשייתי. למכינה תנאי סף, ככה לכל תתי ענפים, לא יכול להיות להם הכנסות מעל 70 מיליון דולר. אז זה חלק מתנאי הסף, אבל זה תנאי סף מקביל. אז מה בעצם התפקיד של המומחה הטכנולוגי במכינה? קודם כל, להדליק את הניצוץ אצל הנהלת המפעל. חשוב לרתום את הנהלת המפעל בלי רתימה של ההנהלה, בלי רתימה של, בוא נגיד, הדרג הבכיר. בעצם שום דבר לא יכול לקרות. צריך שהם ירצו לעשות פרויקט חדשנות מוצרית, תהליכית, תפעולית. צריך בעצם לגרום להם ללכת איתכם לאורך כל הדרך. ברור שהמומחה הטכנולוגי הוא מוביל אותם, אבל הם צריכים בסוף לבצע, לרצות ולגייס לכך את המשאבים הנדרשים. מבין התפקידים של המומחה הטכנולוגי זה גם כמובן להוביל את פרויקט המכינה,
להיות איש הקשר בין המפעל לרשות, להכין דוחות, אנחנו ניגע בדוחות גם בשקף הבא, אבל גם אורן שידבר על החלק התפעולי, גם ידבר על זה, לבצע אפיון, ניתוח, בחינה, בעצם ללוות, לעטוף את החברה במה שנדרש בתוכנית המכינה, במה שמוגדר בתוכנית המכינה. התקופת המכינה היא תקופה מאוד קצרה של 9 חודשים, זאת עבודה מרוכזת ומאומצת שאנחנו רוצים לראות פירות בסופה, בתקווה לתוכנית מחקר ופיתוח מלאה. עוד דבר זה שיתוף פעולה עם כל גורמי המו"פ בארץ, אם צריך, כולל מכונים, אקדמיה, אם צריך להביא עוד אנשים מומחים שיסייעו לחברה במהלך כדי לבצע את תוכנית המכינה בצורה טובה ביותר, אז אנחנו מצפים לראות את זה. כמובן קשר הדוק איתנו עם האגף ייצור מתקדם ברשות, ועזרה במידה ומגישים למופת, אז לתוכנית המשך למופת, אז אנחנו רוצים שהמומחה ילווה אותם ויעזור להם בהכנת התוכנית. המומחה הטכנולוגי צריך להיות בעל ידע, זה בעצם מה שאנחנו מחפשים במומחה טכנולוגי, בעל ידע אקדמי רלוונטי לתעשייה, בעל ניסיון בהובלת פרויקטים לתעשייה, שיש לו קשרים ענפים עם גופי מו"פ, מכוני מחקר, מעבדות שירות וכו', וכמובן זמין. אם אתם בעצם פעם ראשונה פה, אז כדי להיות מומחה טכנולוגי חדש שלא מאושר עדיין רשות, אתם צריכים להעביר אלינו קודם, כתבתי את הפרטים, ובסוף המצגות אתם תראו שקף שהוא הכי חשוב, זה השקף של הפרטים, הפרטים שלנו בעצם, של כל צוות האגף. את קורות החיים אתם מעבירים לדניאל ואליי, דני עובד איתי במכינה ברשות, אנחנו צריכים לאשר את קורות החיים בוועדת היגוי, ואז בעצם אתם יכולים להגיש חברות למסלול המכינה, ואתם יכולים לרשם למאגר המומחים באתר הרשות. חשוב כן לשים דגש שמומחה שרוצה להיכנס צריך להגיע עם חברה אחת פוטנציאלית לפחות. אנחנו עוד משהו שאני אגיד בנימה אישית, אנחנו מלווים כל הזמן, גם את המומחים וגם את החברות, אנחנו מדברים ואנחנו איתכם לאורך כל הדרך. אז כמה דגשים בעצם להגשת בקשה, אחרי שאושרתם, רציתם להגיש בקשה, אנחנו גם, אחרי שמומחה טכנולוגי מאושר, אנחנו מעבירים במייל מסודר את כל הפרטים, איך מגישים בקשה, אבל כמה דגשים. תקופת הביצוע, אנחנו מדברים במונח של תקופת ביצוע, הוא בין 3 ל-9 חודשים, מינימום 3 חודשים ועד 9 חודשים, כשבמהלכם אחד מגיעים לוועדת ההיגוי, אנחנו מאשרים בעצם, ממליצים, סליחה, לוועדת המחקר, אם לאשר את התוכנית או לא, והתיק עולה בעצם לוועדת המחקר אחר כך. במהלך התוכנית מגישים דוח שלב א', גם אורן ידבר, ירחיב על זה, מגישים דוח שלב א', בעצם לפי יעדים שהוגדרו בהתחלה, ובסוף המכינה מגישים דוח מסכם. חשוב מאוד מאוד לעמוד בזמנים שמוגדרים להגשת הדוחות. מי מכם שכבר נתקל בזה? אם מאחרים בעמידה באבני דרך, צריך להגיש בקשה לשינויים, צריך לחשוב על הזמנים האלה מלכתחילה, הזמנים מוגדרים, הזמנים ידועים, זה לא משהו שאתם אמורים להיות מופתעים ממנו, ההגשה היא שנתית שוטפת, המענק, כמו שאמרנו, זה לא עד, זה פיקס, 66% למי שלא באזור פיתוח, ו-75% למי שבאזור פיתוח, כמובן החברה, החלוקה היא כזו ש-20% מקבלים כמקדמה כבר בהפעלת התיק אחרי אישור ועדת מחקר, ו-40% אחרי אישור דוח שלב א', 40% נוספים לאחר אישור דוח מסכם,
בקשות לשינויים, אני לא ארחיב, כי אורן ארחיב על זה, אבל גם מגישים באזור האישי, דרך האזור האישי, באתר הרשות. אז בעצם, מהם שלבי ההגשה למכינה? ננסה לעשות את זה כמה שיותר ממוקד. אנחנו קודם כל מוודאים שהחברה עומדת בתנאי הסף. יש נהלים לרשות, גם אנחנו מסתכלים על הנהלים האלה, לא ניתן לחרוג מהם, יש תנאי סף וצריך לעמוד בהם. אם אתם לא בטוחים לגבי חברה, אז אפשר להגיש בקשה לתנאי סף, זה מופיע גם בעמוד המסלול, זה טופס להורדה, ואפשר להגיש באופן מקוון באזור האישי. אתם מגישים את החומרים המקדימים אליי ולדני במייל, אנחנו נותנים לכם אישור על הסכם ייעוץ, מסמך תקציב וטופס בקשה, ולאחר מכן מעלים את הבקשה באופן מקוון ושולחים אלינו מצגת. אחרי ששולחים בעצם מצגת, אנחנו מזמנים אתכם לוועדת היגוי ביחד עם החברה, זה חצי שעה של הצגה, זה מומחה והחברה עצמה, מציגים את התוכנית בעצם, זה בזום, ממש חצי שעה מדברים על המצגת ואז דנים בה, חשוב להיות, שתהיו זמינים לתיקונים, יש פינפון, במהלך, אתם שולחים אלינו חומרים, אנחנו מגיבים, חשוב להיות זמינים לתיקונים, חשוב לשים לב שההגשה המקוונת נעשית עם יוזר של החברה, איש הקשר הוא צריך במערכת, צריך להיות של החברה, ולא של המומחה הטכנולוגי, גם אם אתם עוזרים בעצם להגיש את הבקשה המקוונת, כמו שאמרתי, ועדת האיגוד נעשית בזום, אחרי ועדת האיגוד, התיק עולה לוועדת המחקר, לשם כבר לא מגיעים, אנחנו מייצגים את התיקים שם, וזהו, ואז אחר כך, ברגע שוועדת המחקר, אם היא מחליטה לאשר את התיק, מחליטה לאשר את המענק, יוצא אליכם, אל החברה, לאיש הקשר של החברה יוצא אישור, וזהו מהבחינה הזו. אז באמת, כמו שאמרנו, השלבים הם לשלוח אלינו, קודם כל, שתהיו מאושרים על ידי ועדת ההיגוי כמומחים טכנולוגיים, אנחנו מאשרים את התיק על ידי ועדת, מהמליצים, סליחה, לוועדת המחקר אם לאשר את התיק, ועדת המחקר מחליטה באופן סופי על אישור או דחייה של התיק, מפעילים את התיק, מקבלים מקדמה של 20%, מגישים דוח שלב א', זה אמצע הדרך של התוכנית, מקבלים 40% מהמענק, מגישים דוח מסכם עם ועדה מסכמת ומקבלים את ה-40% הנותרים של המענק. אז זהו עד פה, כמובן שאני זמינה, מי מכם שמכיר אותי אז יודע שאני זמינה אליכם במייל, בטלפון, תמיד מה שאתם צריכים לאורך כל הדרך. עכשיו אני שמחה להזמין את שלומית זמיר, מומחית טכנולוגית, היא תציג לנו case study, יש לה ניסיון איתנו. אז שלומית, בבקשה. היי, שלום לכולם. תודה שהזמנתם אותי. אז לי קוראים שלומית זמיר, הרקע שלי דוקטורט בהנדסת חומרים ופיזיקה, עבדתי כ-18 שנים ברפאל, כאשר בתפקיד האחרון ניהלתי את מחלקת חומרים מתקדמים ברפאל, שמונה 40 מהנדסים, 40 מיליון שקל בשנה למחקר ופיתוח, הרבה ניסיון במחקר ופיתוח. לפני, ב-2016, סוף 2016, בחרתי לצאת ליזמות פרטית, להרפתקה חדשה בחיים, והחלטתי שאני אוהבת חומרים ואני אוהבת מחקר ופיתוח, והקמתי ביחד עם שותפי דוקטור גרי זייץ את חברת סיימפ, שנותנת שירותים של מחקר ופיתוח בתחום הנדסת החומרים. ובאמת אנחנו מתחילת הדרך, פגשנו את מסלול המכינה שאנחנו כאן במסגרתו, ואני חייבת להגיד שהופתענו מאוד לטובה, בגלל שגם הרבה חברות שהגענו אליהם וגם אנחנו היינו בקונספציה של רשות החדשנות, בירוקרטיה, הרבה חברות אמרו, אנחנו לא צריכים, זה בירוקרטיה,
ואנחנו הגענו לזירה אחרת, זירה מאוד מזמינה, עם מינימום בירוקרטיה, מאוד מאוד לדעתי חשובה וכדאית. אז אם נעבור לשקף הבא. קודם כל, מה זה הדבר הזה? ומתי נכון לחברה לעשות כזה דבר? הרי אנחנו נכנסים לחברות, חלקם מאוד קטנות, משפחתיות, ואנחנו מצפים שהם יפתחו בפנינו את כל הסודות שהם שמרו שנים, ויכניסו מישהו חיצוני, בשביל האופציה הזאת שהוא יביא להם ערך. האנשים חיים בקונספציה שאם הם סוחרים את שירותיו של בן אדם בתור עובד קבוע, הם נמצאים במצב יותר בטוח. אנחנו מסבירים להם שזה אותו דבר, בגלל שכל עובד יכול לעזוב בכל רגע, אז לכן אנחנו מנסים להוריד את רמת החשש, למעשה לחנך את השוק. אבל השוק עם השנים באמת הפך להיות יותר מוכן ויותר פתוח, ותמיד יש סוגים שונים של חברות, וצריך להבין דבר ראשון לאיזה חברה הגעת, ולמה, איפה אתה יכול לתת להם ערב. אז השירותים האלה שלנו כיועצים יכולים להתאים ולהתממשק לרשות בהרבה הרבה פנים, גם לחברות קטנות שאין להם יחידת מו"פ ואין להם שום סיכוי להביא אדג' טכנולוגי בלי מסלול כזה. לפעמים יש חברה שיש לה יחידת מו"פ ואין לה מומחיות ספציפית שהם צריכים, או חברות מאוד גדולות שאין להם את היכולת לעבוד במוד מהיר של סטארט-אפ, אז הם גם יכולים להשתמש בשירותים של כאלה. יש עוד מסלולים חשובים כמו חקר קשר לחברה, רצון לרעיונות חדשים כדי להגיע לזירות של מוצרים אחרים, וייעול ותהליכים, ייעול תהליכים ושיפור שלהם. אז איך שאנחנו לא מסתכלים על זה, אנחנו ועשינו כבר הרבה מכינות והרבה פרויקטים, יש כאן באמת משולש זהב, יש את הרשות, יש את היועץ המומחה ויש את החברה שהיא מתעשיית הייצור, והרשות מאוד רוצה וגם היועץ מאוד רוצה, ותפקידנו להבין ולהסביר לחברה שגם היא כדאי לה מאוד, וצריכים להבין גם שהיא מאוד רוצה. מאוד רוצה מה? אפשר לעבור לשקף הבא. מאוד רוצה להגיע לסוף כלשהו, וצריך להבין מה הסוף שרוצים, אוקיי? כי בהתאם למסלול שנבחר ברשות החדשנות, ונגיע עוד מעט רגע למסלולים, אז אנחנו צריכים להגדיר ולהסביר מראש מה הסוף שאנחנו מצפים, מה הערך שהם רוצים להביא. ולכן השלב הוא קודם כל היכרות עם החברה והגדרה של המסלול המתאים להם למה שהם רוצים ותאום ציפיות. זה הדבר הכי חשוב מניסיוננו מול החברה שמבטיח את הפלואו אחר כך של כל העבודה. אחר כך, כפי שהוסבר קודם, יש את כל השלבים של ההגשה, הדיון, אני לא אחזור על זה. אחר כך אנחנו רוצים להתקדם, להתחיל. צריך לשמור על קשר רציף עם הלקוח, גם שעובדים, הוא צריך לדעת שאנחנו עובדים, לא להשאיר אותו באפלה. והסתכלות להמשך, כדי להגיע בסופו של דבר לכתיבה והגשה של תוכנית המשך של מו"פ, אם אנחנו נמצאים במיוחד במסלול הראשון. אפשר להמשיך הלאה. אז המסלולים כפי שהוצגו הם כתובים כאן. כלי שלדעתי הוא סופר סופר חשוב, זה כלי התמיכה הבסיסי. אנחנו מגיעים לחברה, הרבה פעמים הם לא יודעים, הם יודעים שהם תקועים, הם יודעים שהעתיד שלהם בסכנה עם כל הנושא של יבוא מסין, הרבה פעמים, שאין להם כבר התכנות עסקית והם רוצים להתפתח, רוצים לתת אדג' טכנולוגי למוצרים שלהם, רוצים להיכנס למוצרים אחרים ואין להם מושג מה. כל התהליך הזה של למצוא לאן לוקחים אותם, מה הם יכולים לעשות, לאן להתפתח, איזה טכנולוגיה נוספת, איזה ידע נוסף, זה תהליך שלוקח זמן, והזמן הזה עולה כסף. והמוכנות של חברות קטנות לספוג את העלות הזאת היא לא תמיד גבוהה, והתוכנית הזאת של המכינה עוזרת לגשר על זה, ולמעשה מנגישה להם את ההזדמנות לתת לעצמם
את הסיכוי הזה. לאחר מכן, אם יש רעיון כבר בשלב ראשון, או סיימנו מכינה ויש רעיון ממש טוב, הרבה פעמים מאשרים מכינה נוספת כדי לתת הזדמנות לבדיקת התכנות של הטכנולוגיה. כדי כל השני הכלים האלה באו להשתתף בהוצאות שכרוכות בהגשת תוכנית טובה לתוכנית מו"פ המשך. זה משהו שלא היה פעם. זה משהו שהתחיל במכינה לפני 6 שנים היה בתקציב של 30,000 שקל, זה הוגדל ל-70,000 שקל, והיום זה בתקציב מאוד ראוי ומספיק לעשות את התהליכים האלה של 100,000 שקל. כמובן שיש חברות שרוצות לפתור כשלים, לא מצליחות בעצמם ונעזרים בשירותינו, שיפור תהליכי ייצור והכנה לייצור, רוצים לדעת איזה מכשור, כמה הוא יעלה, כל הדברים האלה, מה הכי נכון, זה עולה כסף. ופה זה איזשהו אבן ביניים שמאפשרת המשכיות לחברה וצמיחה של חברות בארץ, לדעתי זה מאוד חשוב. המשך? אז באמת עשינו הרבה מאוד סוגים של מכינות שונות, חקרי כשל, הרבה מכינות בסיסיות, הוכחת התכנות. האמת שאני רוצה בתור חוויה לציין אחד, כי אין לנו כאן הרבה זמן. אנחנו הגענו לחברה בקיבוץ בדרום. החברה ידעה שאינה כבר התכנות כלכלית, החומרי גלם שהם קונים שווה למוצר שמוכרים בסין. אז נשאננו רק על רפיוטיישן שלהם, שזה הולך להצטמצם. ואמרו לנו, בואו תמציאו אותנו מחדש. אנחנו רוצים, קודם כל, קיבוץ בדרום, קודם כל צריך תעסוקה לתושבים, אחרת יישובים מתפרקים אם אין מפעלים תעשייתיים בסביבה שלהם. אז קודם כל צריך להבין, א', שחברה שרוצה שימציאו אותה מחדש, מבינה שכרוכות בזה עלויות בסוף הדרך. אם אין מוכנות לעלויות של התקדמות אחר כך, למחקר ופיתוח, למשאבים של ייצור, אין טעם לצאת לדרך. צריך להסביר את זה, צריך להבין ולעשות תאום ציפיות, כדי לא לעשות עבודה ולתסכול ולבזבוז כספים סתם. אז צריך לדעת שיש מחויבות מהצד השני, זה מאוד חשוב. ואז יוצאים לדרך, וצריך להבין מה המשאבים של החברה, איזה פרויקט רלוונטי לחברה. אנחנו לא יכולים לעשות רעיון שבסוף כרוך בזה מאות אנשים מקצועיים שבדרום יהיה מאוד קשה למצוא אותם. אז צריך להתאים למציאות את התוכנית. יצאנו לדרך, הבאנו רעיון שבינינו ובעיני החברה היה רעיון מעולה, התחלנו ללמוד, הגשנו את ההצעה שלנו לתוכנית מו"פ, ולא קיבלנו אותה. אבל רשות החדשנות ובמיוחד המסלול הזה של המכינות, הם לא, כמו שאמרתי בהתחלה, בירוקרטים שיושבים במשרד, אלא הם שותפים. האינטרס שלנו הוא משותף, של שלושת הקודקודים של משולש הזהב. הוא אינטרס משותף, האינטרס הוא שהחברה בסוף תרוויח יותר ותעסיק יותר אנשים, ותביא חדשנות שתיתן לה את האדג' להתקיים בכבוד. זה האינטרס. מכיוון שהרשות ראתה באמת שהרעיון בסדר, יש לו סיכוי, אבל לא עבר בגלל שאין הוכחת התכנות, שיש הרבה סימני שאלה, ובכל זאת, בסופו של דבר, שהולכים למסלול המו"פ, זה קרן הון סיכון בצורה, הם צריכים לדעת שהם לא מבזבזים את הכסף, ושומרים גם על החברה שהיא לא תבזבז את הכסף. ולכן הם הציעו לנו ללכת למכינה נוספת של הוכחת התכנות. חידדו לנו למה לא עברנו בפעם הראשונה, על מה לתת דגש בהוכחות התכנות, עשינו את זה, ואכן קיבלנו אישור לתוכנית המשך, של תוכנית מו"פ מלאה, ואנחנו בימים האלה יוצאים לדרך. אז זו דוגמה אחת מיני רבות. המשך? אז זהו. אז זה הסיפור הקטן שלי. אני מאוד מאוד ממליצה, הבירוקרטיה כאן היא ממש מינימלית וממש לא מאיימת. אם יש איזושהי שאלה, עזרה בכל הדרך, גם במילוי, גם אחר כך, ongoing, כל דבר תמיד יש מענה מיידי. אני חושבת זה אחת התוכניות הטובות. תודה רבה, שלומית. החכמנו.
נעבור עכשיו... תודה רבה לפרגון, ואנחנו כמובן שמחים עם כל אחד לקיים את השיחות האלה, ולוודא באמת שהחברה, כמו שאמרת, החברה בסוף גם שמה את המאצ'ינג שלה, האינטרס של כולנו הוא משותף, שהחברה תצליח ותצליח להגיע לצמיחה משמעותית דרך תהליכים של מחקר ופיתוח. נכון. אז עכשיו נעבור לתוכניות נוספות שיש לנו באגף ייצור מתקדם, שתכירו, כמובן מסלול מופת ומסלול מעבר מפיתוח לייצור, אותם יציג דניאל פינטו, מנהל מסלול מופת. בבקשה, דניאל. אדווה, תודה. בוקר טוב לכולם, אני שמח לראות כזאת נוכחות יפה של משתתפים. אז שמי דניאל פינטו, אני מנהל את מסלול מופת באגף ייצור מתקדם, והיום אני אציג לכם גם את מסלול מופת וגם את מסלול מעבר מפיתוח לייצור, שמנהלת אותו טל איבנר פרץ, שגם איתנו בצוות האגף. אז בעצם לאחר שסיימתם, השלמתם את מסלול המכינה, הציפייה שבאמת שבמקומות שיש מקום לכך תיישמו את בעצם את המלצות ועדת ההיגוי כמובן ותגיעו אלינו למסלול מופת. מה ההבדל בין המכינה קודם כל למסלול מופת? אם המכינה מדברת איתנו על גיבוש של רעיון או ביצוע של בדיקת התכנות טכנולוגית, בעצם בהתאם לתת המסלול שאתם נמצאים בו, במסלול מופת אנחנו כבר בעצם תומכים בכם, תומכים בחברות בשלב של מעבר לפיתוח של אב טיפוס. זה יכול להיות מוצר, זה יכול להיות תהליך ייצור, כאשר הדגש פה הוא חדשנות. כשאני אומר חדשנות, אם במועד הקמת הזירה בשנת 2018 כבר דיברנו על חדשנות ברמת החברה, ובהמשך הגענו לרמת חדשנות ארצית בעצם בשוק המקומי. היום אנחנו מסתכלים כבר על השוק הבינלאומי, מה קורה שם, ואנחנו מצפים מכן בעצם המומחים שתובילו את החברות לבקשה שמאופיינת ברמת חדשנות טכנולוגית גבוהה ביחס לשוק העולמי. המטרה שלנו פה בעצם שחברות יהנו ויצליחו למנף את התמיכה שלנו למקומות גבוהים יותר, למקומות טובים יותר, שיוציאו אותם מהשוק המקומי, שיפעלו גם בשוק הבינלאומי. מסלול מופת בעיקרון מיועד לחברות תעשיית הייצור בכל ענפי התעשייה, ממסורתי ועד אלי בעצם. כאשר חברות תעשייה אלית ומעורבת אלית נדרשות לעמוד בתנאי של מינימום 30% עובדי ייצור ומקסימום 25 עובדי מו"פ. שימו לב שהתנאי של מגבלת המחזור של 70 מיליון דולר שקיימת במכינה לא רלוונטית במסלול מופת, ולמעשה אין מגבלה כזו. המגבלה היחידה זה שחברה תהיה למעשה חברה תעשיית ייצור, זו חברה אשר למעלה מ-50% מההכנסות שלה נובעות מייצור של מוצר תעשייתי, וכמובן התנאי שציינתי של מינימום עובדי ייצור ומקסימום עובדי מו"פ. אז מה מקבלים במסלול מופת? כשבנינו את מסלול מופת, ניסינו לבנות מסלול, ניסינו והצלחנו, אני גם מאמין, מסלול שהוא נותן מענה ייחודי ומותאם לתעשייה. אנחנו יכולים לראות בעצם סעיפי תקצוב ייחודיים שאנחנו לא רואים במסלולים אחרים, אם זה רכישת ידע, תקרה של 250 אלף שקלים, הוצאות פיתוח לבניית מכונות ייצור עד 500 אלף שקלים, הוצאות שיווק עד תקרה של 15% מתקציב התיק. אנחנו לא רואים את זה בעצם במסלולים אחרים, וזה הייחוד של מסלול מופת. אם אנחנו מסתכלים על שיעורי התמיכה במסלול, שיעורי התמיכה נעים בין 30% ל-50%, כאשר ניתנים 10% תוספת לחברות שפועלות באזור פיתוח א', ו-10% נוספים לחברות
שלפחות 20% מהתקציב שלהם מבוצע במכון מחקר או במוסד אקדמי. שיעור התמיכה בעצם מתבסס על על גובה התקציב בתוכנית, שהוא עד 5 מיליון שקלים לשנה. התוכנית במסלול מופת היא תוכנית שנתית, כאשר חברה שסיימה את שנה א' בהצלחה ומעוניינת בשנה ב', מוזמנת להגיש אלינו בקשה. אנחנו מכירים ויודעים להכיל גם מקרים שיש בקשות שהגישו שנה שלישית ושנה רביעית, וזה בסדר. שוב, בתנאי שאנחנו מקפידים על רמת חדשנות גבוהה. כמה טיפים בתוכנית שאתם בעצם מגישים. קודם כל, תקציב הבקשה. אני מציע שתגישו תקציב שהוא ריאלי, לא מנופח, מאוד ממוקד, כי אני מזכיר לכם שבסוף בודקים שלנו מגיעים, עוברים על הבקשה, ובמקרים שמורים לנכון, מקצצים את התקציב. אז אני מציע שמראש תגישו תקציב שהוא ממוקד ומשקף את הפעילות בעצם המתבקשת. שימו לב של על התוכנית, בתוכנית אתם צריכים להתייחס, כמו שציינתי, לרמת החדשנות, לא רק ביחס לארץ, גם ביחס לעולם. לפרט את שלבי תוכנית העבודה בצורה טובה, שתניח את הדעת, להתייחס לנושא של תיקוף שוק והפוטנציאל העסקי לחברה, שהוא גם חלק מאוד חשוב. אנחנו רוצים לראות חברות שהתרומה כתוצאה מתוכנית המו"פ היא גבוהה, אוקיי? ושיש פה פוטנציאל עסקי בעצם גבוה. מסלול מופת, כמו המכינה, פתוח כל השנה באופן רציף. אני כן מציע למומחים שיש להם חברות שרוצות כבר להתקדם לכיוון הגשה, לא לחכות לסוף שנה ולהגיש מוקדם ככל הניתן. בסופו של דבר גם לנו יש תקציב מוגבל, ואנחנו רוצים לאשר חברות בעצם רבות ככל הניתן, רבות ומתאימות כמובן. אז זה מסלול מופת, אני מקווה שלא פספסתי משהו בנוגע למסלול. בכל מקרה, אתם תקבלו את המספר שלי בסוף הוובינר. המסלול השני, והוא מסלול שאצלנו יחסית חדש בין המסלולים, זה מסלול מעבר מפיתוח לייצור. מסלול מעבר מפיתוח לייצור מיועד לחברות תעשייה עילית ומעורבת עילית, והמטרה שלו בעצם לסייע לאותן חברות לצלוח את שלב המעבר מפיתוח לייצור, כדי לקדם הקמה של מפעלים וקווי ייצור למוצרים חדשניים ברמה העולמית. אני רואה שמזרזים אותי פה, אז אני אנסה קצת להזדרז. המסלול הזה פתוח במקצים, כרגע המקצה האחרון נסגר ממש לא מזמן. אנחנו מעריכים שבסביבות חודש יולי ייפתח מקצה נוסף. שיעור התמיכה במקצה הוא בין 30% ל-50%. תינתן פה תוספת של 10% מענק לחברות שפועלות באזור פיתוח א'. הסעיפים הייחודיים שקיימים במסלול מופת, רואים אותם גם במסלול מעבר מפיתוח לייצור. וזהו, אם יהיו לכם שאלות לגבי המסלול, הכתובת שלכם איטל איבנר פרץ, מנהלת המסלול, אתם תקבלו גם את הפרטים שלה בסוף הוובינר. אני סיימתי, תודה רבה. תודה דניאל פינטו על הסקירה המקיפה לגבי המסלולים הנוספים של הרשות, שהם יכולים להיות בהמשך ישיר למכינה. עכשיו אנחנו נעבור לאורי קירי, ראש תחום ייצור מתקדם ברשות. הוא ידבר על הערכות להגשת בקשה מהצד של המערך הטכנולוגי, כמובן למסלול מופת. אז אורי, בבקשה. בוקר טוב. מה שאני אנסה להציג בתמציתיות, וזה מתחבר לדברים גם ששלומית אמרה וגם של דניאל בסוף, זה איך אנחנו מגיעים עם בקשה אפויה, נקרא לזה, שאנחנו עורכים היטב כשאנחנו מגיעים, ובעצם
שאנחנו, התוכנית מביאה איתה אתגרים, סיכונים, חדשנות משמעותיים, כולם כדי לשפר את כושר התחרות של החברה בשוק העולמי, בעיקר בשוק היד בפרט, רצוי מאוד בשוק העולמי, הבינלאומי, וצמיחה משמעותית של החברה, אבל שזה תהיה צמיחה עם התכנות וצמיחה מתוקפת. הרציונל הכללי שאנחנו עובדים לפיו הוא חולקים בסיכון, סליחה, כדי לאפשר הזדמנות לחברה. יש פה רשימה, היא 10 סעיפים, אבל זה לא 10 הדיברות, והיא כמובן עקרונית ולא מחייבת ולא הכרחית, וייתכן חלקה מיותרת וחלקה חסרה. באופן כללי, כשאנחנו מגיעים להסתכל על בקשה, ולכן כשאתם עוזרים לחברה לכתוב בקשה, וחשוב להבין שזה צריך להיות אתם עוזרים, אתם כתף אל כתף עם החברה, כדי לאפשר לחברה למצות את כל הפוטנציאל בתוכנית המאושרת בהמשך הדרך, שלא יקרו מצבים שקורים לעתים לצערנו, שהחברה לא הייתה מסונכרנת עם היועץ, וכשמגיעים לשלבים של המימוש ובעיקר של הסגירה וסיכום ההתחשבנויות וקבלת הכספים, מסתבר שדברים לא היו סגורים עד הסוף, אנחנו תכף נגיע לזה גם בבתי התקציב. אז בקצרה, קודם כל לדבר על המוצר, התהליך, שהוא יחסית סגור, שהוא יחסית מאופיין, שאנחנו יודעים היום לאן אנחנו רוצים ללכת, לא בטוח שבמעלה הדרך כמובן נגיע לשם, זה חלק מהסיכון והאתגר, אבל חשוב שנדע היום מה אנחנו רוצים, למה אנחנו רוצים את זה, על סמך מה אנחנו רוצים את זה, וכמובן שזה מתיישב עם הטכנולוגיה המוכרת בעולם, ולא פחות חשוב, עם הפיזיקה והכימיה שידועות, ולא להמציא משהו שמתנגד למה שידוע במדע. החדשנות וההתכנות הטכנולוגית חשובים מאוד, זה שני דברים שקצת מתנגשים זה בזה, אז אנחנו מסתכלים מאוד ורוצים לראות שהבקשה כוללת חדשנות והצגת אתגרים משמעותיים, סיכונים, שוב, אנחנו רוצים לחלוק בסיכון, אבל אנחנו מחפשים סיכון, והצד השני זה שיש התכנות, שיש איזשהו תיקוף לזה שהחלום שלנו הוא בר השגה. סוגיה משמעותית היא הבעלות על הידע וקניין רוחני, לוודא שאנחנו לא דורסים זכויות של אחרים, ואנחנו לא נוסעים לעבר מחסום, שמישהו אחר בסוף ההשקעה הגדולה שלנו יחסום אותנו ולא ייתן לנו, כי הוא כתב פטנט לפני 4 שנים ולא שמנו לב אליו, ואז חבל. תוכנית עבודה תואמת לפרויקט, כמובן שזה חשוב, לוח זמנים, סבירות, משאבים מוקצים נכונה. אנחנו רואים פעמים רבות שחברה ממעטת ביכולותיה ואז התוכנית היא לכאורה מצטיירת כפשוטה, או לחילופין תוכנית מאוד שאפתנית שבסוף הדרך לא מצליחים להספיק אפילו 80% ממה שתוכנן, פשוט כי הדברים דורשים זמן, בוודאי לחברות תעשייה שעושות את היומיום במקביל למו"פ. אפשר לחוץ את כל הדברים. על המוצר עצמו, ושלומית דיברה עם זה, כי זה מתקשר להמשך ולהירתמות של החברה ולהיתכנות של המימוש.
הערכת עלות של המוצר, יתרון תחרותי, זה כתוב פה באמצע, אבל זה אחד הדברים הכי חשובים בעצם שסביבו נבנית כל התוכנית. פוטנציאל עסקי, מודל עסקי, רגולציה, איך אנחנו מגיעים לשוק, מה יחסום איתנו, מי אנחנו צריכים לדבר, מי צריך להכיר בנו, FDA, משרד הבריאות, רשות החקלאות האמריקאית, היבטי סביבה, קיימות, כל הרגולציות, לחשוב עליהן מראש, שלא נבוא עם מוצר פלאי, ואז נגלה שיש דירקטיבה אירופאית שחוסמת אותנו, או שהיא פשוט בכיוון אחר, ואנחנו לא הולכים עם השוק. היכולת לממש, הסעיף העשירי, היא אחד הדברים שאנחנו נתקלים הרבה מאוד, שיש מוצר פלאי, אבל לצורך יישומו נדרשים 100 מיליון דולר להקים קו ייצור, וצריך מגרש של 15,000 מטר רבוע בנוי. האם זה אפשרי? האם החברה, כמו שנאמר בהתחלה, ארוכה לזה, יודעת שהיא בבוא היום, בעוד שנה וחצי, צריכה להיכנס למסע של השקעה בתשתיות ואמצעי ייצור? זה מאוד חשוב, זה חשוב לחברה, ולכן אנחנו מסתכלים על זה ומקדים לזה חשיבות רבה. אם בסך הכל התשובה לכל הדברים האלה נכונה, אז כמובן שהכל טוב ויפה, אבל אם לא, לחשוב עוד פעם, לעצור, להתלבט, להתייעץ, לעשות את הדברים בצורה סדורה. אחד היתרונות של המסלול מופת השוטף זה שהוא פתוח כל השנה, אז לא יקרה דבר אם נחכה עוד חודש ונעשה את הדברים עד הסוף, ובעיקר שנחשוב ולא נוציא השקעה שבסוף הדרך לא נוכל להפיק ממנה תועלת, ולכן זה גם, אני אחזור על זה בסוף, אבל תזכרו שוב, שיתוף שלכם כיועצים, כעוזרים לחברה להגיע ליעדים שלה. לעתים ההשקעה בהגשת בקשה היא אדירה ולא משיגה את מטרתה, ואז יש מפח נפש, אבל אז נמצא במהלך הבדיקה שבעצם רוב המטרות הושגו כבר במהלך המכינה, ואז רוצו לעבוד ולממש את תוצרי המכינה ישר בייצור, ולא לא להיכנס לכל המאמץ והמסע של הגשת בקשה, בדיקה, המתנה לאישור וכל מה שקרוב בזה. כמובן, אם הכל בסדר, אז בואו מיד. קצת לגבי פורמליסטיקה ואיך זה כתוב. אנחנו מחפשים שלושה מרכיבים מרכזיים, זה מחולק אחרת קצת, וחשוב לי להזכיר למי שלא מכיר את התהליך, שהבודקים המקצועיים הם נציגים, הם בודקים, הם מעריכים, הם מציגים את הבקשה כפי שהם הבינו אותה ועל סמך הנתונים שהחברה הציגה לוועדת המחקר, אבל ועדת המחקר יש סמכות לאשר את כל הדברים, זה אומר לאשר כן לא, לאשר את מרכיבי התקציב והיקפו, ולאשר את היקף התמיכה. אלו דברים שהם אך ורק של ועדת המחקר ולא של הבודקים המקצועיים שאותם החברות פוגשות. אז אנחנו מסתכלים להציג לפני הוועדה את ההיבט הטכנולוגי, שוב, אנחנו רוצים חדשנות, מה יש בחברה, מה יש בעולם, מה יש בארץ, לאן זה יביא את החברה בתוך הרשימה הזאת בסוף הדרך, אתגרים, שוב, סיכון ואתגר, דבר מרכזי וחשוב, צמיחה עסקית, הזכיר דניאל, בשביל זה התכנסנו,
להקפיץ את החברה קומה, לא מדרגה. תרומה היקפית, גם מבחינה טכנולוגית, גם מבחינה מדעית, גם מבחינה תעסוקתית, הספיל אובר, מה שנקרא, איך אנחנו משפיעים על הסביבה של החברה, ניתן דגש להיקף הפעילות של הייצור בישראל, זה מדד שהוא נכלל בבדיקה ובאמות מידה שהוועדה לוקחת בחשבון בקפדנות כמרכיב שיש לו השלפות. יכולות החברה, האם מעבר למשאבים, האם החברה מסוגלת, האם היא ריכזה מספיק אנשי מקצוע מסביב שיגשרו על הפערים שצוות החברה לא יכול, היכולת העסקית, המימוש של מה שעשינו בסוף. אם אנחנו חברה שממוקדת עד היום בשוק המקומי של המזון בישראל, ורוצה עכשיו לפתח מכונה שמייצרת מזון, אבל היא תימכר בכל רחבי העולם, והיא דורשת מודל של אספקת צורכה ותמיכה ושירות, אנחנו רוצים לראות שהחברה ערוכה לזה. קצת טיפה על התקציב, לשם כך בעצם התכנסנו, קרי, המטרה של כל התוכנית היא לתמוך כספית כדי לגשר על הפער של הסיכון ולאפשר לחברה להתקדם לעבר ההצלחה. אז כמה נקודות, צריך לשים לב טוב מאוד לכללים, יש נוהל ברור, פתוח לציבור, שהוא משמש גם את החברות המגישות, גם את רואי החשבון שבודקים את החשבונות בסוף, וגם את הבודקים המקצועיים, כדאי להסתכל ולעקוב אחריו. יש סוגיות של הציוד, כל הציוד זה סוגיית מפתח תמיד בתקצוב, כי זה הרבה כסף, ויש ציוד שמוצג כחומרים, או ציוד שמוצג כציוד פיתוח, אבל הוא בעצם ציוד ייצור, לשים לב לזה. קבלני משנה בחול זה מדד שאם עוברים עשרה, כיום אחוז מסוים מהיקף התקציב המאושר, אז יש לו תקרה של כמה מקבלים כסף. אנחנו גם רוצים לראות שבדקתם שאין אלטרנטיבה ראויה בישראל. שיווק ישיר לא מאושר, יש רק הערכות לשיווק, והערכות לשיווק לצורך תיקוף השוק. לא, זאת אומרת, לא עזרים שיווקיים, אלא דברים שישמשו אותנו כדי לבדוק ולמדוד ולאמוד, שבעצם יש מי שרוצה את המוצר שלנו בקצה הדרך. כוח אדם, לקרוא את הכללים, לבדוק את התקופה, הרבה פעמים אנחנו רוצים שעובדי הייצור רשומים על 100% מתקופת הפיתוח, אבל הם אמורים לי, המכונה שהם אמורים להפעיל היא תגיע רק כעבור 8 חודשים. אז זה יוצר פער מאוד גדול בין התקציב המבוקש לתקציב המאושר, וחבל. בנקודה הזאת של כוח אדם, גם צריך לחשוב טוב, מעורבות מנהלים, אנחנו מוצאים שמנכ״ל של חברה של 100 מיליון שקל הכנסות, עוסק 80% מזמנו בתוכנית המו"פ, שאמורה להגדיל את המחירות ב3%, דברים לא סבירים, שוב, מנהלים עסוקים בהרבה דברים אחרים לגלגל את החברה, ואנחנו מציעים לכם להסתכל שהחברה לא תקצבה באופן שגוי. חומרי גלם זה סוגיה חשובה, כי אם הם שימשו לדוגמאות, יש כללים שצריך ללמוד אותם, מה קורה עם דוגמאות שאחר כך עשיתם מהם, הפכתם אותם להכנסה, מכרתם אותם, זה בעייתי. ויש חומרי גלם שאנחנו ממחזירים, את הפחת אנחנו מחזירים לעיבוד חוזר, אז לחשב את זה נכון, לפעמים זה היקפים גדולים שמעצבים, וכל התקצוב בהתאם למגבלות הביצוע. אני רוצה לחזור למה שאמרתי בהתחלה ובזה לסיים. לפעמים אנחנו נורא מתאהבים ברעיון, הוא נורא פלאי, ואז אנחנו לא ביקורתיים לעצמנו.
וזה אנחנו מוצאים כגורם להרבה מאוד מהבקשות הפחות טובות או הלא ישימות שמגיעות אלינו, ולכן אפשר לעבור לשקופית האחרונה, לחשוב לאורך כל הדרך, להסתכל ולהגיד, אופס, אולי בעצם זה לא מתאים כרגע, אולי ניקח רק חלק, אולי אנחנו כבר נמצאים שם ולא צריך להשקיע את כל התוכנית, וכן הלאה, ובסוף תשאלו, יש מערך שלהם גם ברשות וגם בכלל וגם באגף וגם בחטיבה הטכנולוגית, גופים שיודעים לעזור, לסייע ולהכווין, תנצלו את זה, אל תתביישו לשאול. זהו, אני... תודה אורי, תודה רבה. כמו שאורי גם ציין, רק דגש לגבי כל המסלולים, שימו לב במה הרשות יכולה להכיר מבחינת תוצאות, ובמה הרשות לא יכולה להכיר מבחינת תוצאות. שימו לב שרכש של מכונות גדולות, זה למשל לא אצלנו. יש הרבה דברים שבגלל שממשיכים, אנחנו, השאיפה היא להמשיך ממכינה למופת, אז שימו לב גם במופת במה אנחנו יכולים להכיר. ועכשיו נעבור לחלק מאוד מאוד חשוב, שזה החלק התפעולי בעצם. מה קורה עם התיק בעצם שהוא מגיע אלינו, מהרגע שהוא נקלט ומהרגע שהוא מאושר, ואת זה יעביר אורן אטיאס ממחלקת תשלומים. בבקשה אורן. שלום לכולם, אורן אטיאס, סגן מנהל מחלקת תקצוב ותשלומים. אז כפי שהדבר אמרה, ברגע שהתיק מאושר על ידי הוועדה, אז פה התיק נכנס לשלב שלנו, של מחלקת תקצוב ותשלומים. אנחנו קודם כל מתקצבים את התיק, על פי ההחלטה של הוועדה. אנחנו מכינים דף תקציב, ואז מתחיל ברשות תהליך התקשרויות. תהליך התקשרויות זה אומר שמחלקת התקשרויות פונה לחברה, שולחת מסמכי הפעלה לחתימה, שזה דף תקציב, כתב ההתחייבות. החברה חותמת על המסמכים, וברגע שהמסמכים חוזרים אליהם חתומים, אז מתחיל ברשות תהליך של חתימות. חתימה על כתב האישור, המנכ״ל חותם על כתב האישור, ואחרי זה החשב, ובאותו רגע התיק מופעל וחוזר שוב למחלקת תשלומים, ואז אפשר להתחיל, התיק מופעל, אפשר להתחיל לשלם. אנחנו מוציאים מקדמה לחברה בשיעור מענק, בשיעור של 20% מהמענק כאמור. התשלום מבוצע כ-10 ימי עסקים לאחר שהתיק מופעל. אורן, רק דגש לגבי המקדמה, אנחנו, זה ניתן באופן אוטומטי, זאת אומרת, אחרי אישור ואחרי כתב התחייבות וחתימות, לא צריך, כי עלו שאלות כאלה גם בעבר, אז תדעו שזה מועבר באופן אוטומטי, זו פעולה שהרשות מבצעת. נכון, זה גם מופיע במצגת של השאלות נפוצות. זה דוגמה לאיך נראית השוואה תקציבית. השוואה תקציבית זה מסמך שאנחנו מוצאים שבעצם מחשב את הסכום שצריך לשלם לחברה. הוא לוקח בחשבון את התקציב, את המענק ואת המקדמה ואת הסכומים ששולמו בעבר. אז זה המקדמה, שזה התשלום הראשון, 20% מהמקדמה. אוקיי, נעבור לשקף הבא. אז זה השאלות שכרגע דיברת עליהן, שאלות נפוצות. התשלום, המקדמה יוצאת אוטומטית ומשולמת כ-10 ימי עסקים לאחר מכן. באותו רגע שהתיק מופעל, החברה מקבלת
תשובה ממחלקת התקשרויות שהתיק מופעל, יש שם הסבר שצריך להתחבר לאזור האישי ולהוריד את קובץ הדיווח התקופתי, קובץ האקסל, ואז מתחיל תהליך הדיווחים השוטפים. עכשיו, קודם, לפני הדיווח השוטף, יש את העניין של העמידה באבני דרך שלב א' ושלב ב', אז מבחינת התהליך, אז קודם כל, החברה צריכה להגיש בקשה לעמידה באבן דרך שלב א' ליצור מתקדם, וועדת ההיגוי תדון, וברגע שהיא תאשר את זה, רק אז ניתן להגיש דיווח כספי שוטף, שזה של ההוצאות לאחר שלב א', הדיווח יתבצע באזור האישי, עוד מעט אני אגע באיך בדיוק ממלאים את האקסל, אבל בעיקרון הדיווח מתבצע באזור האישי בפעולה שנקראת דיווח כספי תקופתי. גם הדיווח המסכם, הכספי המסכם השני, גם הוא יתבצע כדיווח כספי תקופתי. יש הרבה מקרים שהחברות קצת מתבלבלות שם, אז פה אנחנו נדגיש מבחינה עקרונית שאין ביקורת רגילה כמו במסלולים אחרים, כמו במסלול מופת וכו', אין פה ביקורת של רואי חשבון, אנחנו במחלקת תשלומים מבצעים את הביקורת, ולכן יש לדווח על הדיווח השני כדיווח כספי תקופתי. ההוצאות יוכרו רק אם בוצעו בתקופת התיק, לכל תיק יש תקופה מוגדרת בכתב האישור ובכפוף לנהלים. ההוצאה עצמה, מועד ההוצאה צריך להיות בתוך התקופה, אך התשלום יכול להיות עד חודשיים אחרי, זאת אומרת חודשיים אחרי סיום תקופת המו"פ, אך התשלום חייב להיות משולם בפועל. זאת אומרת, כל עוד התשלום לא שולם בפועל, אין לדווח, אנחנו לא נכיר בהוצאה, ואז ידרוש דיווח מתקן ובירוקרטיה וחבל. את ההוצאות כמובן יש לדווח ללא מע"מ, מאחר ואתם מקבלים החזר ממס הכנסה. שקף הבא בבקשה. ושוב, פה יש את העניין של אנחנו מבצעים ערכת השוואה תקציבית, כמו שהיה במקדמה, אז לאחר הדיווח הכספי אנחנו נערוך השוואה תקציבית, וזה יחשב כמה סכום החברה הזכאית, החברה תקבל את ההשוואה התקציבית, וכ10 ימי עסקים לאחר הדיווח עצמו, כסף יועבר לחברה. אישור ניהול ספרים וניכוי מס, זה בעיקרון מבוצע לפני הפעלת התיק, בתיאום עם מחלקת התקשרויות, אבל בכל מקרה לאורך התקופה עדיין האישורים חייבים להיות בתוקף, אז אם האישורים אינם בתוקף, התשלום מורכב. שינוי חשבון בנק באמצע התקופה, ניתן לבצע, ניתן לשלוח את הטופס פתיחת זכאי וניהול חשבון למחלקת תשלומים. וכעת אופן הדיווח הכספי. אז את האקסל כאמור ניתן להוריד מאזור האישי בעמוד של דיווח כספי תקופתי. הטופס עצמו הוא יחסית פשוט, במיוחד במסלול מכינת מו"פ שאין כוח אדם, אין הרבה סעיפים, יש שם עמוד של הנחיות כיצד לדווח, ובעיקרון בעמוד הראשי יש למלא פרטים כלליים ש... על גבי התאים הלבנים בלבד כמובן, זה די פשוט, ולכל סעיף הוצאה, שזה חומרים, קבלנים או שונות, יש גיליון נפרד, יש להיכנס לגיליון, ולמלא שם את ההוצאות, יש טבלת הסמכתאות בתחתית העמוד של כל גיליון, ושם יש לפרט את כל החשבוניות. את כל החשבוניות, כולל תאריכים וכולל התשלום, יש שם הסברים. ובנוסף, לקובץ האקסל יש לצרף את כל החשבוניות והוכחות התשלום. מאחר ואנחנו מבצעים את הביקורת במחלקת התשלומים,
אנחנו נבדוק את כל המסמכים, ובמקרה הצורך נחזור לחברה ונבקש מסמכים נוספים שמוכיחים את ההוצאה. מה שחשוב שההוצאה, שהתשלום בוצע על ידי החברה, יש מקרים שהחברות רוצות לשלם דרך חברות צד ג', חברות בנות, חברות קשורות וכולי, זה בעייתי, התשלום עצמו צריך להתבצע על ידי החברה הנתמכת ישירות לספק, ומה שחשוב שהחשבונית כאמור תהיה בתוך התקופה, יהיה פירוט של מהות ההוצאה שמה, במיוחד שמדובר על היועץ, אז הוא ירשום שזה הוצאה בגין שלב א' או שלב ב', התשלום צריך להיות משולם בפועל, זאת אומרת, כמו שדיברתי קודם, עד שאין תשלום בפועל אין לדווח עליו. אוקיי, ונעבור לשקף הבא. אז כאמור, מועדי הדיווח והתשלום, אז כפי שהדווה דיברה, אז 20% מהמענק זה מקדמה, ואחרי זה זה 40% בשלב א', אז ביחד בשלב א', אנחנו נשלם עד 60% מהתקציב ו-60% מהמענק. עכשיו, בניגוד, קצת בניגוד למה שהיה רשום מקודם, יש את המענק שאושר בוועדה ויש את המענק המאושר בפועל, יש הבדל ביניהם. זאת אומרת, אם החברה לא ניצלה את כל התקציב, אנחנו כמובן לא נשלם את כל המענק, אלא נשלם את גובה הדיווח המאושר. אז החברה תדווח הוצאות, אנחנו נאשר את מה שצריך על פי הבדיקה, ואז נשלם לפי הסכום שדווח ואושר. יש הרבה מקרים שהחברה לא מנצלת את כל המענק, אז צריך לקחת את זה בחשבון שאנחנו נשלם עד הסכום שמאושר. במידה והחברה אכן תדווח סכום שהוא גבוה מ-60% לפני שעמדו בשלב ב', אנחנו נפצל את התשלום, נשלם 60% מהמענק, ואת היתרה אנחנו נעכב עד לעמידה בשלב ב'. וזהו, כאמור, דיווח סופי הוא כמובן יבוצע באותו אופן כדיווח כספי תקופתי, אנחנו נבצע את הביקורת ולא לא יהיה פה תהליך רגיל של ביקורת. אפשר לעבור לשקף הבא. שינויים בתיק, הדווה דיברה, אני אחזור שוב. בקשות לשינויים, יש שלושה סוגי בקשות לשינויים. שינוי תקופה, העברות בין סעיפים או שינוי קבלן משנה. עכשיו, שינוי תקופה, כמובן החברה יכולה להזיז את כל התקופה, היא יכולה להאריך את התקופה במסגרת הנהלים, יש נוהל 202 שמדבר על בקשות לשינויים, שהוא מקרא נוהל הדיווח ובקשות לשינויים. העברות בין סעיפים, ניתן להעביר תקציב בין סעיף לסעיף, שזה אומר סעיף הוצאה חומרים, קבלנים שונות. עכשיו הקובץ עצמו, קובץ האקסל עצמו, לפי נוהל 202, הוא מאשר חריגה של 15% בתוך תת סעיף, זאת אומרת בתוך סעיף מסוים, נגיד בסעיף חומרים, ניתן לחרוג ב-15% מהזה, ואנחנו נבחן את זה במחלקת תשלומים, ובמידת הצורך נאשר, גם אם יש חריגה ממש קטנה של הסעיף, אפילו מסך התקציב של הסעיף, אנחנו נבחן את זה במחלקת תשלומים בהשוואה האחרונה, שזה השוואה של הדוח הסופי. אז יכול להיות שבסכומים מאוד מאוד קטנים לא תצטרך בקשת שינויים, העברות בין סעיפים. וזהו, ניתן להגיש שתי בקשות לשינויים, אחת במהלך התקופה, השנייה ביחד עם עם הדוח הסופי. וזהו, אני חושב שסיימתי.
יופי אורן, תודה. אז כך, קודם כל שמחנו מאוד לראות אתכם. לגבי מה שאורן אמר, אני רק אתן דגש אחד. ככלל, כל מי בקשה לבחינת תנאי סף, דרך הגשת הבקשה עצמה, דרך בקשה לשינויים, הכל מוגש באופן מקוון באזור האישי עם יוזר של החברה. לגבי מישהו שאל כבר נענה על זה בלייב, אז שאלו לגבי העניין של ה-60% במקדמה, אז בואו נעשה בזה רק סדר. מקבלים מקדמה של 20% אחרי שמגישים דוח שלב א' ומאושר, אפשר להגיש את הדיווח הכספי באזור האישי ולקבל השלמה ל-60%, זאת אומרת את ה-40% הנוספים, ואז מגישים, בעצם שמסיימים את המכינה, מגישים דוח מסכם, מגיעים לוועדה מסכמת, אתם מקבלים אישור, ואז אפשר להגיש בעצם את הדיווחים הכספיים המסכמים, שזה אומר את היתרה של עוד 40%, ובעצם זה משלים ל-100%, שהתקציב המבוקש במכינה יכול להיות עד 100,000 ש"ח, והמענק 66% או 75% לפי אזור פיתוח, תקופת ביצוע עד 9%. זהו, ראיתי שמלבד זה כל השאלות נענו תוך כדי הוובינר, אז שמחנו מאוד, תודה לכל הדוברים שהשתתפו, ואנחנו כמובן, אתם לפניכם השקף הכי חשוב, כמו שאמרנו בהתחלה, פרטי קשר של צוות האגף, רונית אשל שמנהלת את האגף, טל שמנהלת את מסלול מעבר מפיתוח לייצור, דניאל פינטו שמנהלת מסלול מופת, אני אדווה מלכה שמנהלת את מסלול המכינה למו"פ, ודניאל בן אברהם שעובד איתי במכינה למו"פ. שמחנו. וכמובן מייל תשלומים, הוא לא מופיע פה, אבל... מייל תשלומים, גם דרכי, מופיע בנוער. אפשר להשיג את מייל תשלומים, אבל כן, כל מחלקה, אפשר לפנות גם באופן ישיר כמובן למחלקות האחראיות ברשות. ולכל שאלה, אנחנו פה, שמחנו מאוד, תודה רבה לכם.